ליעקב היקר, המון המון מזל טוב, המון בריאות, אושר ואושר, הרבה נחת להורים ומי ייתן וכל מי שרוצה חיים. מזל טוב. יעקב, שיהיה הרבה מזל טוב, בריאות, אושר, נחת, תהיה לך אחלה בר מצווה, שתמלא את כל מי שעבודתך. מזל טוב. ליעקב המון מזל טוב לרגל הבר מצווה, אושר, בריאות, הצלחה, תהיה לטוב, שחקן טוב, מאחל לך להגיע לכל באר שבע בעזרת השם, ואוהב אותך תומר סוסי. במרחק הזה אני לא מאמין שהוא הראה את השעה. נסר דווקא כן, נסר בועט טוב! איזה גול! מזל טוב ממני, הפועל באר שבע, מאחלים לך חיים עם אושר ואושר. מזל טוב. יעקב, I wish you all the best, congratulations, מזל טוב בר מצווה. יעקב, המון מזל טוב, הרבה אושר, הצלחה, בריאות, יכול לתמוך בנו במשחקים, תביא נחת להורים, תהיה תלמיד טוב, מאחל לך בעזרת השם להגיע לבוגרים של הפועל באר שבע, אוהבים אותך. ליעקב, שיהיה לך הרבה מזל טוב, בריאות, הצלחה, אושר, נחת להורים, תהיה לטוב, תצא בכל מעשה, ליעקב, שיהיה לך המון מזל טוב. ליעקב, המון מזל טוב עד 120, שתגדל, תחייך, תהנה מהחיים, תהיה לטוב, שבעזרת השם כל המשאלות שלך יתגשמו. מזל טוב. ליעקב היקר, המון מזל טוב לרגל בר המצווה, המון בריאות, הצלחה, אושר ואושר, תצליח בכל מה שתעשה. מזל טוב. I wish you good luck and happy birthday and be a Apollo Beer Sheva play in the future. יעקב היקר, מאחל לך המון מזל טוב לרגל הבר מצווה, שיהיה לך המון אושר, בריאות, הצלחה, כל מה שתעשה תצליח, תבוא למשחקים, נמשיך לעודד אותנו, ושנשמח אתכם האוהדים וגם אותך באופן אישי, שם Mazel tov, Yaakov, with the bar mitzvah. All the best for the future and enjoy very much. Good luck. יעקב, מזל טוב ממני, מכל משפחת הפועל באר שבע, אושר, בריאות, הצלחה, כל מה שתרצו. מזל טוב. יעקב, מזל טוב with the bar mitzvah. I wish you all the luck in life. הרבה מזל טוב לרגל הבר מצווה, יום שבו אתה הופך להיות גבר, נכון? הרבה בריאות, הרבה אושר, אתה רוצה להיות כדורגלן, אתה תהיה לטוב עם ערכים, ואחרי זה אתה גם תהיה כדורגלן והפועל באר שבע. אמן. מזל טוב.